God hozachticha, mansa pitz Christia. Av God hozachticha, mansa pitz Christia. אני רוצה להגיד תודה לרוחות, האחוות האותיות העבריות. שלום שלום, כאן אליהו, ואיזה כיף ותענוג להיות איתכם עוד פעם, אחרי, אני חושב, כמה שבועות. ואני, וממש, זה מאוד מרגש להיות עם אישה מדהימה שאני פגשתי לאחרונה בנובמבר, ומורה מתאימה, וריקי, אני לא יודע את השם משפחה שלך. זה ריקי חן, זה השם הפרטי, ויהונתן זה השם משפחה. זה ריקי חן? יהונתן. יהונתן. אוקיי. אז הנה, עכשיו אתה יודע. איזה יופי. מציין, וזה ממש... ריקי, איזה קריסטלים יש לך שם, מדהימים. אז אני קודם כל מאוד מתרגשת, ומה שיש לנו זה קריסטלים לייב על השולחן, וגם ברקע אפשר לראות חלק מהקריסטלים שמצויים בשולחן, וגם חלק מהקריסטלים שכבר הוטמנו בכל מיני מקומות בארץ, אז הם כבר לא על השולחן, אבל הם עדיין על התמונה. אז זה דוגמית קטנה מהקריסטלים שאני עובדת איתם, בתקסים ובתהליכים. עכשיו אני שומעת אותך יותר טוב. אוקיי, יופי. את יודעת, ריקי, אני אוהב להתחיל בהתחלה, אני אוהב קצת לעבור על הרקע של האנשים. אני שמעתי מהעברה משותפת שלנו, White Feather, שהיית מנהלת בנק עם משהו כמו 600 אנשים שעבדו תחתיך. האם זה נכון? 5,000. 5,000? וואו. כן. אוקיי, אז איך זה קורה שאת עוברת מסוג עבודה כזאת למה שאת עושה עכשיו? איך זה קרה לך? אוקיי, אז כמו כל דבר זה הדרגתי, זה לא קרה בבום. אני מלמדת היום, אני מגדירה את עצמי כתלמידה ומורה רוחנית או אנרגטית, ואני יודעת שאנשים עושים שינוי בכמה מצבים, או איזושהי דרמה כלכלית, או שואה, או שכול לא עלינו, או חולי. יש כל מיני סיבות שאנשים עושים שינוי בחיים שלהם. וגם יש את הנשים האלה שהם אולי מחפשים. אז אחרי שהייתי בת, אני חושבת 42 או 45, עשיתי וי על זה ווי על זה ווי על זה ווי על זה, והכל עבד, הכל בסדר, נישואים, ילדים, חתול, אתה יודע, כל הלייף. והגיע הזמן להתחיל ללמוד ולעשות את הסרצ' האנרגטי. ו-one thing led to another, ובמקביל, הלימודים האלה, למי שיודע, ללקוחות שלנו שמקשיבים, כל הלמידה האנרגטית היא בהחלט עולה, משאבים וזמן וכסף, ואז הבנק מימן, כמו שהוא מימן תואר ראשון ותואר שני, אז הוא מימן גם את כל הלימודים האנרגטיים שלי, אז תקופה מאוד ארוכה, זה היה גם וגם. למידה, תרגול, התפתחות, וגם מאוד אהבתי את מה שעשיתי בבנק. אז זה היה גם וגם. ואז מגיע איזשהו זמן של הבשלה, וקורה משהו, ואז אופס, קופצים למים, משאירים את המפתחות בחוץ, לומדים לשחות. אתה יודע, אני לא יודעת אם אני מגדירה את זה טוב, אבל ככה זה. כן, מאוד טוב. סליחה, ריקי, בילדות שלך היו איזה אינטרסים כמו קריסטלים? היו איזה אינטרס בכל העולם של אנרגיה אפילו בילדות שלך? אתה יודע, יש לי המון שיחות על זה עם אנשים מהתחום שלנו, שבדיעבד
אנחנו מתחילים להבין, זה היה האינסידנט הזה, זה היה המקרה הזה, ואוספים את כל הסיפורים ביחד, ואז רואים את החוט. זה לא קורה תוך כדי תנועה, כי התובנות וההבנות וההבלכות מתרכזות אחרי זה. אבל כן, היה לאורך השנים, מילדות, כשאני אשזור את זה, ואני אולי פעם אכתוב את הספר, אז היו הרבה סיפורים והרבה... אבל אני יכולה את הדוגמה, חביבה כלילה מהצבא, אם מתאים, אם אתה חושב שמתאים. כן, כן, אני מעוניין. אז זה לא ילדות, זה כבר בגרות. כן. אבל אני יכולה לספר לך שבצבא, הייתי בדגלים מתנליזה בקורס מקיות, ושם זה היה אחרי מלחמת ששת הימים, הנה גיליתי את גילי, ישר. והיה לנו בקורס מקיות משהו שנקרא מצגת אפקטיבית של נושא. זאת אומרת שכל חניכה בקורס מקיות צריכה לעמוד וללמד משהו. אחר כך אני לימדנו את מה שהצבא רצה ללמד, אבל כבחירה. אז דיברו על דברים נורא חשובים. אני לא יודעת בין כמה אתה, אבל בתקופה הזאת, בשנת 70-69, התעסקו בהאם מדינת ישראל צריכה לבטל או לא לבטל את הטקס של 1 במאי, למשל. או התעסקו בסדאט שהחליף את נאצר. זאת אומרת, אלה היו הנושאים שהחברות שלי בקורס הרצו. ואני ביקשתי להרצות על העולם שמעבר לחושים. מיינד יו, אנחנו מדברים על לפני מעל 42 שנים. וקיבלתי אפילו אפטר מהצבא לנסוע לאולפני הרצליה, לראיין את מרגוט קלאוזנר, שבתקופה היא התעסקה, היה לה עיתון, והתעסקה עם פרפסיכולוגיה בעולם מעבר לחושים וסיאנסים, אז יש לזה רקע. אבל במקביל עשיתי דברים נורמליים כדי להיות בתלם הנורמליים. אני מבין. כן. אוקיי. אז זה דוגמית על הרקע, יש המון סיפורים כאלה, אבל זה אחד חביב שלא סופר מזמן, אז יש לנו ספתח עליו. אוקיי. ורוקי, אז למה קריסטלים? I mean, יש כל מיני תחומים שהיית יכולה לצלול עמוק עמוק. למה קריסטלים? God knows. יש אנשים שיגידו, סתם אבנים, אז מה? אבנים יפים, אז מה? אני ככה חושבת איך לענות שזה יצא ממוקד. קודם כל, הלמידה שלי בכלל לא התחילה עם קריסטלים. אבל הייתה משיכה עוד מילדות, לצורך העניין שאלת על ילדות, אז היה לי אוספים של אבנים ושבלולים ושבבי עצים וכל מיני thanks for nature, דברים מהטבע, הם תמיד היו. וכשהתחלתי למידה מסודרת, כאמור זה היה ב-96, בדיוק החלפתי תפקידים מתפקיד ניהולי של ארגון ושיטות ואני מנתחת מערכות וכל מיני מקומות כאלה בבנק ובהייטק, עברתי לתפקיד של מנהלת משאבי אנוש, אמרתי זהו, זה הזמן, גמרתי לעשות את כל הדברים הזה, הבנות גדלו, הבעל בסדר, החתולים מבסוטים, והתחילה למידה. ואתה יודע, למידה היא מין, אתה לומד את זה, שמוביל לזה, שהולך לזה, שמתכתב עם זה, והאבנים תמיד היו, יודעת, היינו נוסעים לחול, או הולכים לנחל, או בחול זה דווקא מעניין, כי כולם נגיד חברים, או בנות, בן זוג, הולכים וקונים, כן, דברים. אני הייתי נמשכת לחנויות של האבנים, מבלי בדיוק לדעת מה זה, ומי זה, ומה זה עושה. והאבנים גם היו שם משהו כמו 7 שנים, בתוך הלמידה שלי של מה שאתה רוצה. ריקי, אני מאסטר ריקי, ועוצמת הרקוד, ואורוודה, ורשימה ארוכה של בודהיזם, רשימה ארוכה של תחומים שקשורים למודעות או עבודה אנרגטית. והקריסטלס were not there. היה לי אותם, הם היו בבית, אבל לא פתחתי ספר, לא עניין אותי, פשוט היו נוכחים, נוכחות, יודע, קריסטל זה זכר ואבן זה נקבה, אז עם כל הצופים שלנו שמקשיבים, או צופים, מראש יש בלבול על הדוזר, כי אם אני מדברת על אבן, אז זכר, ואם אני מדברת על קריסטל, בקיצור, אז הקריסטלים תמיד היו שם, בסוג של נוכחות, לא נוכחות מודעת, לא נוכחות סקרנית, לא נוכחות חוקרת, הם היו.
ועכשיו אתם רוצים לשמוע את הסוויץ'? כן. אוקיי. הסוויץ' היה לפני 11 שנים, יום הולדת 50 שלי, כבר אני 7 שנים בתחום, יודעת, מכירה, מכילה, מרצה, מלמדת, מתרגלת, מטפלת, עושה ערבים. אמרתי, שכבתי בגב עם בגב, שכבתי במיטה עם גב תפוס לגמרי, ואנחנו מבינים סימבוליקה של הגוף, ואני אומרת, מה, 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 מה? יש וי על זה, וי על זה, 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 הכל בסדר, אז על מה, מה פתאום את עכשיו במיטה עם גף תפוס? ועוד אני ככה מנסה לפענח את האתגר הזה, עלה לי שאני רוצה לעשות לעצמי מסיבת יום הולדת, 50, להזמין מעגל קרוב של חברות, מעגל קרוב זה היה 25, אמרתי, אני רוצה להזמין משהו אחר שאני חולמת ואני אוהבת ולא נגעתי בו. לא נומרולוגיה, לא אסטרולוגיה, לא גרפולוגיה. רוצה משהו אחר. אמרתי, וואלה, אני מחפשת לי מומחית של אבנים. בא לי אבנים. ומתוך המקום הזה, עם הכאב גב במיטה, החלמתי בשנייה, התחלתי לחפש לי מישהי שתדבר על אבנים. יצרתי לי את האירוע המדהים הזה, הבאתי אישה מדהימה. שהיום אני מבינה שהיא לא הבינה הרבה על אבנים, אבל היא באה עם פשן, היא באה עם חשק, היא באה עם וואו כזה, והיא סחפה אותי בוואו, לא כל כך בתוכן. והיה מדהים, נפלא, נהדר, מצוין. שבוע אחרי זה היה לחברה אחרת שלי מהבנק, קולגה, שותפה, חברה, היה לה יום הולדת, והיא אמרת לי, תשמעי, יש לי יום הולדת, אני לא כמוך, אין לי כסף עכשיו להזמין הפעלה אנרגטית, את התוכנית האומנותית, ובו פה הסיפור. הלכתי לחנות קריסטלים, נכנסתי. זה היה יום שישי, זה חשוב להבין את זה, כי נכנסתי לבלק הול, אז את זה צריך להבין. זה היה יום שישי, אז אני יודעת שחיכיתי שהחנות תיפתח. זה היה אצל עירית ברעננה. ונכנסתי, והתחלתי שם להתעמק ולאסוף, ולקח, קניתי את הספר של שני תודר, של סוד הקריסטלים, וקניתי פלקה ואבנים, ופתאום עירית עושה לי ככה, ואני עושה למה, ואמרת לי, אנחנו סוגרים, ואליהו, אני לא הבנתי, הרי נכנסתי ברבע לתשע, בתשע, זאת אומרת, ברבע, חיכיתי רבע שעה שחנות תיפתח, מה זאת אומרת? היא אומרת לי שסוגרים. זה, והלכו 6 שעות, שאין לי מושג איפה הייתי. אספתי אבנים, לא הבנתי בהם, לא הכרתי אותם את השמות, אבל היה סוג של, לחפש את המילה הטובה, היזכרות, ריקול, זה מהמשפחה, זה חבר, את זה אני רוצה, את זה אני לא יכולה להשאיר. אז שם זה התחיל. אוקיי. שתי שאלה, שאלה לגבי קריסטלים. אוקיי. פעם אני ראיתי איזה ריון עם דרנבלו מלכי צדק, והוא מדבר על הפעם ראשון, או על איזשהו פעם, אולי לא פעם ראשון, שקריסטל ממש, ממש התחיל לדבר איתו, אז זאת אומרת, הוא ניחל ממש שיחה עם הקריסטל, שאל שאלות, והקריסטל, כמו אישות מודע, ענה על השאלות שלו. חווית את זה, חווית את האפשרות כזה, ממש... כן, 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 אני רוצה לא לדבר דווקא על פעם ראשונה, אם זה בסדר מצדך, כי היו כל מיני פעמים, ודווקא הפלאבגסטינג, מה שנקרא המרשים, המהמם, הוואו, הלא יאומן, דווקא לא היה בפעם הראשונה. כאמור, אני כבר 11 שנים מתעסקת עם קריסטלים, ואני חווה המון דברים. אני מקווה שאני רוצה שנספיק לדבר על התמנת קריסטלים. אבל אני רוצה לדבר על הפעם המאוד משמעותית שהייתה לי עם הקריסטלים, כי עברתי חניכות והעברתי חניכות והעברתי חניכות לתלמידים וחניכות במאונט שסטה, אני מדבר על זה. הפעם המאוד משמעותית עבורי שהרגשתי שזה לא רק שהם מדברים אליי, אלא הם תומכים בי ועושים את העבודה הנדרשת כתמיכה, זה דווקא כשהבת שלי הייתה בהיריון או בתהליך לידה, בתקופה היא לא חיה בארץ, היא חיה בארץ אחרת,
ולא ארץ ידידותית לישראל, אבל הם היו בשליחות, וזה היה מאוד מאתגר, אתה יודע, אמא, נכדה ראשונה, היא בישראל, הבת במקום אחר ביקום, הריון מאתגר, וכשהתחיל הפרוסס, הוא היה 5 ימים, אבל אני מדברת, כשהתחיל הפרוסס, ואני פה, והם שם, וכל הסיפור שלא ניכנס לדיפלומטיה של העניין, ואמרתי, אוקיי, מאין יבוא עזרי, ואמונה יש, ואני אישה שלא רואים עליי במדים, אבל אני חיה באמונה. אמרתי, אוקיי, אני יודעת, אנחנו הולכות לעבוד, האבנים ואני הולכים לעבוד. ובמשך 5 ימים, למעט הפסקות שינה קלות, ישבתי בדק בגינה שלי, ובהזדמנות עולה, אני גם אראה לך את זה, אני ישבתי ובניתי מערכים על מערכים על מערכים על מערכים. מערכים, הכוונה, תראה כאן, תראו, או תראה, הקריסטלים מונחים להם במין מנדלה, או אפשר לראות את זה קצת, מונחים. מערכים זה הנחה מאוד מדויקת של קריסטלים, יכולות להיות כל מיני מתודות של מבנים גיאומטריים, של קריסטל מושך את הקריסטל הבא למבנה שנוצר, ובמשך 5 ימים למעט הפוגות ישבתי ובניתי מערכים לכל אחד מהשלבים שהבת שלי הייתה שם, עם החלפות של בתי חולים באמצע ורופאים ומנתחים ומיינד יו. ושם היה דיאלוג שכל מה שאני יודעת על קריסטלים, ואני יודעת ואני מורה לקריסטלים ואני מכירה את המתודולוגיות וכו וכו וכו, כל זה לא היה רלוונטי. הם הצביעו ברגליים, הם התנהגו, הם זזו, הם הסבירו לי, עכשיו זה הולך לפה, זה הולך לפה, זה הולך לשם וכדומה. והשיא היה, שאני חייבת גם את זה להגיד, שהרגשתי שאני עוזרת, הרגשתי שהדיאלוג שלי עם הנכדה העתידית היה דרך הקריסטלים, עודה ברחם. הרגשתי שהיא לקחה את הזמן הזה, לכאורה מתמהמה, כדי לעשות את ההיפוך שהיא הייתה צריכה ובחרה את הזמן. והרגשתי שהם, השפה קורית, הם מדברים, הם מסבירים. והחשוב בדבר הזה שאני רוצה להגיד, שאיזשהו קטע היה שבאיזשהו שלב הם אמרו, עצרי הכל, תשאירי את המערך, תסגרי את הבית ותלכי לים. ואני אפילו לא התווכחתי עם הניסוח הזה, ובעודי עושה את התהליכים האלה ויוצאת לים, החתן שלי התקשר להודיע שהם נכנסים לחדר ניתוח, ואני אמרתי לעצמי ולאבנים ולכל החברים שלי שיחזיקו ושלחו רקי ושלחו אנרגיות ותמכו, אתה יודע איך זה, קהילה מאוד מאוד תומכת, ואמרתי עכשיו אנחנו עוצרים הכל, עשינו את כל מה שיכולנו, ליווינו עד כמה שליווינו, עכשיו אנחנו נשאיר את זה לרופא, למנתח, לצוות הרפואי, לבורא עליון שינהל וישמור, וזה היה הנחיה שלהם. אני אחרות עוד הייתי נוכחת. זה אחד מהסיפורים, יש, תגיד וואו, זה חתיכת וואו. כן, כן, וואו. ליוויתי את החזרה של גלעד שליט בדיוק באותה צורה, עם הנחה ומבנים. תיעדתי חלק מהדברים האלה. אני רוצה אולי, אתה מרשה לי להיות 60 שניות מורה ולא אישית? 60 שניות. בטח. הקריסטלים לא עושים בשבילנו את העבודה. הקריסטלים ברובם נולדו במעמקי כדור הארץ, בתהליך ההתגבשות שלהם, קריסטליזיישן, זה מוצר היחידי שאני מכירה, שקיבלו את השם שלהם מתוך הפרוס של ההתהוות שלהם, קריסטליזיישן, ובהתהוות הזאת, ולכן אנחנו קוראים להם גבישים בעברית, בהתהוות הזאת, פונקציה של הלזה מינרלים וכימיה, הם התגבשו, נאגרה האנרגיה הזאת, והאנרגיה הזאת, וזה משהו שאני מאוד מתקנת, כי כשאני הולכת להרצות במקומות, אפילו בדברים כמו מסיבות רווקות ומסיבות יום הולדת ובתי ספר ותיכון וצבא והייטק, קסם, האבן הזו עושה את זה, והאבן הזו עושה את זה, והאבן הזו עושה את זה, והאבן עשו את זה, זה לא ככה. אני מרגישה בחוויה שלי שהקריסטלים הם תומכי תהליך, הם כלי לכוונה
שאנחנו יוצרים בתוך העבודה שלנו, הם לא עושים במקומנו את העבודה. זה משהו שאני חושבת שחשוב להבין אותו כשאנחנו באים במגע עם עבודה אנרגטית. אוקיי. ככה אני אוהבת להבין את זה במוח שלי. זה לא ש... אתה יודע, קרן לייזר למשל, זה קוואץ קריסטל, זה רובי, זה איזושהי טכנולוגיה, אני לא יודעת אם המצלמה הקולטת אומרה, זה איזושהי טכנולוגיה שמביאה ונוצרת הקרן לייזר ועושה את מה שהיא עושה. אבל, לא אבל, והטכנולוגיה מתחברת לאותה כוונה, ולכן יש קרן לייזר שעושה את זה, יש קרן לייזר שעושה את זה, אבל הקריסטלים שם, ככלי, כתומך במעביר, היות ואני באה מבנק, אז אתה בטח יודע, מערכת הצפנה של מחשבים, זה קוורצים שעונים, זה קוורצים, זאת אומרת, זה לא בוודו וודו של האנרג'י אונלי רק, זה גם בתוך החיים המאוד ארציים שלנו, וזו חוויה שלי שהקריסטלים מלווים ועוזרים לנו להתפתח בעולם הרוח, ואנחנו נעזרים בהם בעולם החומר. אוקיי. אני שמעתי שיש קריסטלים שהם recorders, זאת אומרת מקליטים, נגיד רישומים מאטלנטיס או למוריאל או מקומות שונות. בטח את יודעת על הקריסטלים שהם recorders or יש recorders ויש channelers ויש transmitters ולא ניכנס לכל האנרגיה הזאת, אבל בוא נגיד ש איך שאני מרגישה, מבינה, אני חייבת להגיד שקצת למדתי את התחומים האלה, אבל הרבה דברים נולדו והתהוו תוך כדי תהליך. אז כשאנחנו מדברים על recording או בוא נגיד את זה בעברית לצופים ולמאזינים שלנו, כמו שאנחנו צורבים דיסק וצורבים עליו מוזיקה, okay. או מלל או דיבור, אותו דבר בעצם נצרב מידע. אני אוכל לדבר קצת אחר כך על הרקע האטלנטי שלי, כמו שאני חובה או מבינה אותו, אבל נצרב ידע. בדיוק כמו, ומה זה נצרב ידע? כשהכהנים באטלנטיס, ככה אני חובה את הדברים ומבינה אותם וחובה אותם, הבינו שהם בדרך לשואה, הם בדרך להכחדה, אז למעשה הם צרבו, בדיוק כמו שאנחנו צורבים היום בדיסק, אבל בטכנולוגיה הרבה יותר מפותחת, הם צרבו על קריסטלים מסוימים, על קוורצים, על רובי, במקרה כאילו נתתי את הדוגמאות האלה, יש עוד, ונצרב המידע, ולכן היום כשאנחנו אנשים מהמיליה שלי עובדים עם קריסטלים, בעצם אנחנו מקבלים את הידע כאילו אנחנו מאזינים לאודיו, לדיסק או לוידאו, כלומר יש אנשים שרואים, יש אנשים שהם שומעים, כשהם מקבלים את המידע הצרוב והמאוחסן, יש פה אחד כזה, שתיים, יש את הסמוקי קוורץ כמובן, שיש, איך אני מראית למצלמה, ככה אני מראית, טוב, אני מראה משהו, לא יודעת מה אתם מצליחים לראות. אני רואה, כן. אוקיי, אתה רואה, זה בסדר, זה שמוקי בצורה של, סמוקי קוורץ בצורה של סטייט, בצורה של פירמידה, בדיוק כמו שגם במבנה הפיזיים היו באטלנטיס. אז כן, אם לסכם את השאלה שלך, מה שאתה שואל זה אינפורמציה שצרובה, ויש אנשים ברמת רגישות ופתיחות והתפתחות כזו או אחרת שיודעים לקבל את המידע הזה, ולאו דווקא כי הם למדו את זה אצלי. אני יכולה להגיד לך שלפעמים מגיעות אליי מטופלות או תלמידות לא מהתחום, ואני עושה קריאה בקריסטלים, והם לא מהתחום, והם לא למדו, והם לא קראו בספר, ובום, יש באינסטנט, היא אומרת לי, האבן הזו ככה וככה וככה. אני יכולה לספר על הגנרטור הזה, סיפור על ילד בן 7, שקרא את האבן הזאת כמו שאתה קורא ספר, והוא בן 7, הוא עוד לא היה בבית ספר, והוא גם בא מבית שבכלל לא דיברו את השפה. זה שם. כן. אז... נדמה לי, מישהו כזה ממש
יכול לעשות ספר, פשוט לתרגם מה שהקריסטל מספר ולכתוב את זה בספר, וזה יכול להיות ספר פיצוץ. זה יגיע, אבל אני רוצה לתת לך דוגמה על מה שאתה אומר. אני בקורסים שאני מנחה, אני מסוגלת לקחת, אני לא מסוגלת, אני עושה את זה, אני לוקחת קריסטל אחד מסוים, לא משנה איזה, ומחלקת את אותו קריסטל לכל התלמידים בקבוצה. מן הסתם קריסטל שהם לא מכירים. לפעמים גם אני לא מכירה. כי זו הדרך שלי ללמוד. אני כל פעם שאני בחנות קריסטלים, אני מאוד אוהבת ללכת לסטונש קריסטלים. ואני מחפשת ואני שואלת, מה חדש, מה חדש, מה הגיע, מה חדש? אני אומרת לשנים, והחנות אומרת לה, שנים מה חדש, או לפעמים אני רואה מייל שמוציאה ואומרת, הגיע, זה וזה חדש, אז את זה אני רוצה, כי אני לא מכירה. אז, וזה הדרך שלי, כי אתה בטח יודע, יש מעל 6,000 סוגים שונים של קריסטלים, עם כימיה שונה ופיזיקה שונה, ו... אנחנו יודעים קמצוץ מזה, אנחנו אפילו לא יודעים 10% מהידע הזה, הגלום בתוך האבנים האלה. אז כל פעם שיש איזושהי אבן חדשה, אני אחפש אותה, ואני אביא אותה לכיתה, ואנחנו נעשה איזשהו תהליך מדיטטיבי בקבוצה, ואני אנחה אותם לעשות את המסע לאטלנטיס, או whatever, ועם המחברות פתוחות, כשהן חוזרות, בדרך כלל רוב הקבוצות שלי זה נשים, ותמיד יש גבר אחד או שניים ככה להביא את הבלנס, אבל הרוב, נכון לרגע זה נשים, חוזרים או חוזרות מהמסע, הם כותבות, ואני יכולה להגיד לך, וזה אבן שהם לא מכירות, ולפעמים גם אני לא מכירה, כי ככה אני מתחדשת, הם יכתבו 70% מהמידע, הם מקריאות, בכוונה בגלל זה אני אומרת קודם לכתוב, כדי שלא יהיה לנו cut and paste מה שנקרא, 70% מהמידע שעולה בחדר על קריסטל מסוים יהיה זהה. ואז יהיה עוד 30% שהוא משהו יותר אישי לכל איזשהו מסר אישי או אינפורמציה אישית שכל אחת מהנשים שעשו את התהליך חובות. ובהקשר שמה שאמרת לעשות ספר נגיע לזה, אני עוד חושבת שמה שאני מאוד רוצה לעשות זה את התהליכים שאני עושה של ההתמנת קריסטלים, לעשות כל, אני לא מספיק מתעדת, אבל לעשות תיעוד של כל הטקסים האלה לגילוי נאות, אני אגיד שאתה נכחת בטקס אחד כזה וככה כנראה נולד החיבור, אחד מהחיבורים, זה אני עוברת כשזה לא 100 איש בטקס, לפעמים הטקסים הם קטנים, הם 5 אנשים, הם 15 אנשים, ולראות את חוויה שאנשים עושים את הטקס עם הקריסטלים ומה זה עובר, וזה מרתק, כי ההתמנה היא סך הכל באה לעשות ריפוי אדמה, אז על ההתמנת קריסטלים אנחנו יכולים לדבר עכשיו 2 שנים, אני יכולה לספר משהו על התמנה קטן? בהקשר של מה שאתה אומר. ריקי, זה פורום שלך. אני מאוד אשמח שתדברי על מה שאת רוצה. אוקיי, מצוין. אז אני רוצה לתת דוגמה ש... יש תהליך שאני עושה, שנקרא התמנת קריסטלים. הרעיון הוא ש... אני אסביר את זה ככה בזריזות, ב-60 שניות. אנחנו חיים על פני האדמה, ואנחנו עושים בחוויה שלי אביוז מאוד גדול לאדמה, אנחנו לא נותנים לה מספיק אונו וכבוד, והיא נדלת ונחלשת, ובאותה מידה אנחנו גם עושים לעצמנו, אנחנו מדללים גם את כוחותינו אנו, אנחנו רוצים, אנחנו עושים, אנחנו מספיקים, אנחנו צריכים, הכל דחוס וכו וכו וכו, וגם את כוחותינו אנו אנחנו קצת... ובתקסים של החזרת קריסטלים, ואני בכוונה אומרת החזרה או התמנה או זריעה או שתילה, ואני ממגרת את המילה הזו, כי מי שאמר לי, הנה זאת שקוברת קריסטלים, אני ממש לא, אני פשוט מחזירה אותם לאדמה, מחזירה אותם, ואז יש לנו חיבור אל רשת הקריסטל, ואל קשת הקריסטל שנמצאת גם ככה מתחתנו. אז זה התהליך, והריפוי הוא הדדי. אנחנו מרפאים את האדמה ואנחנו מרפאים אותנו והאדמה מרפאה אותנו ויש לנו דואט אנרגטי של אחריות הדדית וכו. אז מה שרציתי לספר בהקשר הזה שאחד הפעמים נסעתי לכרמל, עשיתי הדמנת קריסטלים בכרמל
לפני השריפה הגדולה שהייתה לפני 3 שנים, אני כבר לא זוכר. משהו כזה. משהו כזה. ובמסגרת לשומרה, טקס קריסטלי מדהים עם ילדים וההורים שלהם וסבים וסבתות, ביער אפיות, היה פשוט חבל על הזמן, מדהים מדהים, מרגש ברמות. וכמה חודשים אחרי זה, אנחנו יודעים, הייתה השריפה. סליחה. שקרת הגרון. זהו, אנחנו מדברים על נושא מרגש, אז הכל עולה. ואז ישבתי כמו כל עם ישראל, והסתכלנו על השריפה, ואני חיפאית, ו... את כל מה שאנחנו מבינים שהיה מתחדש וזה בסדר, אבל for a small moment, לרגע קטן, כאילו אמרתי, רגע, אני מטמינה קריסטלים והיער נשרף, כאילו לא, איפה השמירה, איפה הנייצ'ר, איפה כל הדברים האלה שאני מדברת עליהם, ולרגע קטן, אבל באמת קטן, האמונה שלי עשתה תזוזה קטנה, מה גם שאני חיפאית במקור וכל הסודות שלי שמורים שם בהר הכרמל. וקיבלתי טלפון מבית אורן, ואת לא מאמינה. אמרתי, אוקיי, את חייבת לבוא. אוקיי, אני נוסעת, ומי שהיה בכרמל אחרי השריפה מבין את התהליך המאתגר שהיה שם. ובמקום שעשינו את ההטמנת קריסטלי, ממש בצורה של טרפז, nothing was touched, כאילו ירוק, ירוק, ירוק. ואז אמרתי, אוקיי חבר'ה, נהדר, עשיתם את העבודה, אבל אני חייבת להוסיף כאן בעדינות ובצניות רבה, שגם הפיות שמרו על היער שלהן, זה עבד ביחד. בהקשר הזה, שנה אחרי, נסעתי עם כמה נשים משירות בתי הסוהר, חלקן היו תלמידות שלי, נסעתי איתן לעשות שחזור של... אתה זוכר את כל החבר'ה מהשב"ס. קיצור, נסעתי עם כמה נשים משירות בתי הסוהר, בצורה לא פורמלית, לא רשמית, מותר לי לדבר על זה בלא רשמי, ועשינו שם טקס של הטמנת קריסטלים וחידוש אדמה, והיה משהו מאוד מאוד משמעותי לאנשים ששנה קודם הייתה להם חוויה כל כך טראומטית במקום הזה, והיה חיבור, היה חיבור מאוד יפה, ולכל אחת מהם, וזה מה ש... מחזיר אותי לשאלה שאמרת, כי אנחנו יכולים לקחת את הקריסטל הזה, למשל, ואני אחווה אותו בצורה מסוימת, ואתה תחווה את אותה אבן, אולי אותו דבר, ואולי אחרת, כי השיח והאנרגיה שאתה צריך, היא שונה אולי מהאנרגיה שאני צריכה, והתדר יביא לנו את החיזוק, של כל אחד של מה שהוא מבין, יכול להכיל, כמו ההבדל בין קריסטלים עתיקים לקריסטלים ניו אייג'ים וכדומה. זה מעניין, ליאו? מעניין? כן, בטח שכן. כן, אוקיי. בטח. אוקיי, אמרת משהו לגבי הרקע שלך באטלנטיס. אוקיי. וההתקשיות קשור לזה. אני מאוד אשמח לשמוע קצת. אני באמת כנראה בסוף אכתוב ספר אליהו, תודה על הרעיון. אטלנטיס. אוקיי. אני אגיד במאמר מוסגר שלפני חצי שנה באוגוסט שנה שעברה נסעתי להר שסטה, מאונט שסטה, שזה הר ב... של טלוס. של טלוס, בדיוק, בצפון קליפורניה. ונסעתי לעשות עבודה מאוד מאוד מסוימת, וגם להבין את האוריג'נס בעניין הזה, כי בחוויה שלי, קראנו לזה ריקול, או ההיזכרות, או החוויות שעברתי, אני מגדירה את עצמי כאטלנטית. ואמרתי, רגע, אבל טלוס קדם לאטלנטיס, אז אולי אני צריכה לבדוק את הטלוס, אבל, לא אבל, ו, אני עסוקה מאוד עם האבל והווה. החוויות שלי מאטלנטיס הן מאוד חזקות, ואני כנראה אבחר אחת או שתיים, אחת. אוקיי. כדי ש... או מלמוריה, מה שאת רוצה. או אחת ואחת.
אז אני חושבת שנבחר פה לשידור הזה, דווקא חווה, בואו לשידור הזה, בואו נחליט שנבחר אטלנטיס. אוקיי, יופי, יופי. אני מרגיש שם יותר בטוח דרך אגב. למוריה זה התנסות חדשה והיא עוד לא מעובדת אצלי עד הסוף, אבל באטלנטיס אני, I'm sitting, אני יושבת טוב במידע הזה, בחוויה הזאת, באנרגיה. אוקיי, אז אני אספר. בין יתר הדברים שאני עושה, אני מנחה עם קולגה שלי, שותפה חברה, קוראים לך נאור, אנחנו עושים תהליכים של ריברסינג, קריסטלי, אנחנו עושים את זה בים המלח. מה זה ריברסינג? אנחנו יודעים, נשימות, לידה מחודשת, תהליכים מאוד מאוד עמוקים לרבדים שונים שלנו, ואנחנו קוראות לזה ריברסינג קריסטלי, כי אנחנו עושים את התהליכים האלה ביחד עם הקריסטלים, וזה פשוט מאיץ. הקריסטלים מאיצים את התהליכים, הם יורדים לרבדים יותר עמוקים, עד כמה שהנשמה כמובן מאפשרת. אז החוויה היא שלפעמים כשאנחנו עושים את התהליכים האלה, אני בוחרת להיות פעילה כמנחה, ואנחנו מתחלקות בינינו, לפעמים אנחנו משחררות את את הכובע הזה שנקרא מנחה, נשכבות על הרצפה ועושות את התהליכים של עצמנו. וזאת החוויה שאני רוצה לדבר אחרי שאני יודעת ואני מלווה, ואני מלמדת על אטלנטיס, והייתה לי מורה נפלאה שלמדתי חלק מהדברים האלה ממנה, מקום לקרדיטים, אז ניתן לה, זה גיא הדורות, מורה נפלאה, ויש לי מורה מאנגליה שלמדתי את ההתמנות, וחלק בא, חלק הגיע. ופה הגיע קטע שאני הולכת אחורה, ועצב מאוד מאוד גדול כיסה אותי. קודם כל מבחינה רגשית בחוויה היה עצב, והיה תסכול, והייתה בהלה, ולא הבנתי אותה, כי אני מרגישה מאוד בטוח עם הקריסטלים, אני מרגישה מאוד בטוח לאבד שליטה שם ולתת לאיזה אנרגיה שצריכה להיכנס ולעלות ולהתפתח דרכי. והחוויה הייתה מאוד עמוקה של תסכול, של עצב, של פחד. אמרתי, אוקיי, תלכי עוד טיפה, תלכי עוד עמוק. ואני מתרגשת לדבר על זה, אז רק שנייה, אני מאפס את האנרגיות. אוקיי, יש. אז מה החוויה? החוויה שראיתי את עצמי, אתה יודע, כל בן אדם או כל נשמה, כשהם עובדים עם אנרגיות, כל אחת חווה את הדברים במראה, בצליל, בצורה, בחוויה, בהבלכה. אז אצלי זה גם הבלכות וזה גם תמונות לצורך העניין. ומה שחוויתי זה ראיתי את עצמי בתור צוערת, כמו בקורס קצינות, אוקיי? Okay? אז כמו צוערת בקורס כהנות, לצורך העניין, באטלנטיס. ואני מכירה את זה, אני מכירה את הבתי ספר, אני נמצאת שם, אני נוכחת שם, זאת אומרת, זה לא היה זר לי המקום הזה, כי עשיתי מספיק ביקורים שם, אבל פה זה היה משהו אחר, זאת אומרת, זה היה בזמן אחר, כי בדרך כלל שאני נוסעת לאטלנטיס, זה אני, ריקי, חן, היום, נוסעת לאטלנטיס של פעם, ומקבלת, או עושה מכשירים, ומביאה את הידע, ומתמירה אותו לאן שצריך. זה לא היה זה. זה הייתי פעם, זאת אומרת, אחד מה-Origins, והייתי צוערת, צעירה, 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 ומובטחת. זאת אומרת, הייתי כאילו, אם צריך להשוות את זה להיום, הייתי מסומנת כחניכה מצטיינת. אם אני צריכה לעשות אנלוגיה לשפה של פה. אבל אני פתאום הבנתי, אני פתאום הבנתי מה קורה שם, אני פתאום הבנתי את הברבור הזה בין דת למדינה, אני פתאום הבנתי את השחיתויות, אני פתאום הבנתי את הניהול הלא נכון של העוצמה ושל הכוח, והחוויה הייתה, שוב, שם, בתהליך עם הריברסינג הקריסטלי, שכאילו הייתי חצויה, כאילו, אני מבינה מה הולך להיות, אני לא יודעת על מי, מה המורים שלי ומה המנחות שלי, מה המנטוריות שלי בשפה של היום, אבל המורות שלי של אז, שליוו אותי וגידלו אותי וסימנו אותי בתור ההבטחה,
והחוויה הייתה של מאוד לבד, החוויה הייתה של לא יודעת על מי לסמוך, החוויה הייתה של... אני גם מבינה היום דברים, כשאני מבינה את החיים הארציים שלי היום, אז אני גם מבינה איזה תיקון אני עושה עם האבנים האלה, אבל החוויה שם בתהליך הייתה ש... במחיר של הגרידינס, להיות הכהנת הבא, הצוהרת המצליחה, call it as you like, אני לא הייתי ביושרה עם עצמי, כי גם לא ידעתי על מי לסמוך. אז אני נושאת על כתפיי הלא זקופות את ה... לא לבד כמובן, אני לא אחראית בלעדית למה שהיה שם, נכון. אני לא מתיימרת אפילו, חלילה וחס, אבל אני מבינה שלא לא קמתי ואמרתי, רגע, פה משהו לא בסדר, לא דיברתי. ואם שמת לב, לפני שדיברתי על זה, מאוד לא הסתדר לי בגרון, כי לא הצלחתי לבוא ולהגיד את מה שאני יודעת, או את מה שאת מבינה, כי פשוט לא ידעתי על מי לסמוך, הייתי עובדת עצות, והחוויה הזאת, כשיצאתי ממנה בריברסינג, הייתה פלאבגסטינג, אין לי, כאילו, כזאת אשמה, כזה כאב, שאני חלק מהחורבן, לא אחראית בלעדית, ברור שלא, אבל אני, בגלל שכל כך גם הייתה מסודרת לי הכהנות, העבודה עם האבנים המדהימות האלה ועם ההתפתחות שם, I was not honest. לא אני מבין. אז אני מרגישה שהיום זה התיקון שאני עושה, בגלל זה אני כל כך... זה הייעוד שלי היום, לתקן את זה, להפיץ את זה, לתקן את האדמה, להביא את המידע. אוקיי. Okay. Okay. Ricky, יש לנו רק תשע דקות. אז קודם כל, איך לעשות קשר איתך, ואת אולי תדריך לנו באיזה מדיטציה קצר, אם את חושבת. אולי אין מספיק זמן. לא, לא. כמה... וואי, רגע, צריך פה לנגב את הדמעות, כבר הרבה זמן לא דיברתי על זה. תודה רבה. אני חושבת שאולי יש עוד אנשים שמרגישים ככה והם יוצאים החוצה, אתה יודע, בלוקרז אנחנו מוצאים אחד את השני. נכון, זה הזמן. זה הזמן, זה בהחלט הזמן. אז איך להשיג קשר איתך? איך משיגים איתי קשר? כן. אוקיי, חשבתי שתהיה כאן איזושהי כתובית. אז קודם כל טלפון, זה 054-661. 4121, וחביב יותר, השם שלי זה ריקי חן יהונתן, בגוגל, מאוד פשוט, ריקי חן יהונתן, בגוגל, מגיעים לאתר שלי, גם אתה מוזמן להיכנס לאתר, okay. ויותר מזה, מה שאני מזמינה, לא משנה איפה טיפול באתר שלי, בצד ימין למעלה יש קוביה, זאת השנה מאוד טכנולוגית עבורי, שנה שעברה יש קוביה, ואפשר בקוביה הזאת להקיש את תאריך הלידה. אני מזמינה אותך, אליהו, שיעשו לך את זה, תקיליקו את תאריך הלידה שלך בקוביה הזאת. אוקיי. Okay. והיות ואני מגיעה עם רקע של תכנות, סיפרתי שאני מגיעה okay. מהרגע של תכנות, אמנם בנק, אבל עסקתי בתחום התכנות, מערכות okay. מידע ותכנות, אז תכנתתי תוכנה חביבה מאוד, שלוקחת את תאריך הלידה שלנו, ומערבלת אותה, ומוציאה מידע על קריסטל מזל הלידה שלנו. Oh. אז זה חביב, זה גם מוצר מגנט שיווקי חמוד, אבל גם האנרגיה, וזה חשוב לי להסביר, גם האנרגיה יפה, כי בעצם אני מספרת שם גם את התהליך וההתפתחות הקריסטלית, וגם כל אחד מקבל את הקריסטל שהולך עם מזל הלידה שלו, ופה, אליהו, אני רק רוצה לחדד, שזה לא... מדבר על האופי, כשאתה תעשה את זה אתה תראה, זה לא מדבר על האופי שלך, זה מדבר על הפוטנציאל שהגענו לכאן, בדיוק כמו נומרולוגיה ואסטרולוגיה וגימטריה והחיבור של השמות שלנו, אז גם בעולם הקריסטלי, משהו שלמדתי ופיתחתי, זה הפוטנציאל, זה עם מה אני מגיעה ומה אני יכולה לעשות, וכמובן שאתה יודע, הכל כתוב והרשות נתונה, זאת אומרת,
אז ככה אפשר לקבל גם מידע, גם על התמנות קריסטלים, על תיהורים, על עבודה איתם. יש שם אין סוף מידע. האתר שלי זה ספר. אז מוזמן. זה נשמע מאוד מתרגש, מרגש. זה מרגש, זה בהחלט מרגש וזה מעניין. וואי, אז נגמר לנו הזמן, אז תזמין אותי עוד פעם. קודם כל, את תבוא לבית שלי ונעשה את זה עוד פעם. אז אוקיי, יש לנו 5 דקות. יש לך זמן או אולי זה לא כל כך מתאים? מה את חושבת? מה, למדיטציה? כן. אני, כן, בוא נגיד ככה. 4 דקות? אז okay. הזמן הוא לא ליניארי, ותראו איך ב4 דקות אנחנו עושים משהו. גם אם אתם לא עושים את זה כרגע, ואני מדברת כרגע אל הצופים או אליך, okay. מה שאני מזמינה אתכם לעשות, זה לקחת איזשהו קריסטל, אני אקח את הסלנייט, זה האבן שהבאתי מהר שסטה, סלנייט. לקחת איזשהו קריסטל, תעמדו ותסתכלו על החברים שלכם, למי שמכם שיש קריסטלים, תבחרו את החבר לרגע זה. זה לא שאתם הכי אוהבים אותו בכלל, אלא לרגע זה, לרגע נתון שתעשו את התהליך. נעשה את זה ברמת טיפ, ולא ברמת הנחיה ממוקדת כרגע. Okay. אז לקחת את הקריסטל, זה החבר שלי לרגע זה, לשטוף אותו, לטהר אותו, לנקות ממנו כל אנרגיה שהצטברה שם בבית, כעסים, עניינים, ככה לעשות לו פיוריפיקיישן, אפילו אפשר לעשות את זה עם הפה, עם נר, עם מים, לא משנה. ואז לקחת אותו, לשים אותו על הלב, להתמקד רגע, כי אנחנו תמיד, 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 תמיד מתחילים מהלב. אז לשים אותו על הלב, ולקחת כמה נשימות, ולהרגע, להוריד את היום, להוריד את הריצה, להוריד את המשימה שאני הולכת לעשות, להניח אותה על הלב ולנשום. אז זה יהיה החלק הראשון שאפשר לעשות אחר כך. החלק השני זה לפרוס ידיים, קריסטל יכול להיות ביד ימין או ביד שמאל, כל אחד איך שמרגיש לו, ולעשות מין בלנס כזה, לראות מה, איפה אני מתאזנת, להגיע לאיזשהו בלנס. once מצאתי לי את הבלנס, לקחת אותו אל היד השנייה, למצוא גם מפה את הבלנס. זה יהיה השלב השני. השלב השלישי זה שאני אקח את הקריסטל ואני אעשה מין איזון כזה בין שמיים לארץ של עצמי, אני עושה את זה בעיניים עצומות, אני מקווה שאני לא נראית מצחיק, אבל אין מה לעשות, no, no. זה הפוקוס. אני אעשה איזון בין החלקים העליונים, יורדת דרך כל הצ'רקות ומחברת אותי לאדמה, לארץ, מנושמת, ואז מקשיבה רגע ואני אומרת, אוי, פה כואב לי, אז להניח את הקריסטל באיזשהו מקום שאני מרגישה בגוף הפיזי, שאני רוצה תמיכה, ולהשאיר אותו רגע ולנשום. משם להחזיר אותו ללב, כי משם התחלנו. ואפילו לפתוח את הלב, ממש כמו מפתח, כמו שאנחנו פותחים דלת, נגד כיוון השעון, וממש לפתוח את הלב ולראות איך הספירלה מתהווה ונפתח, נפתח, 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 ממש לסובב את הקריסטל, כמו, ומאז אנחנו מרגישים שפתוח לנשום, נוסיף את היד השנייה, ולקח בדיוק 2 דקות ולהיות בהודיה לעצמי, שלקחתי 2 דקות לעצמי וננשום, אז אפשר לעשות את זה 2 דקות, אפשר לעשות את זה 30 דקות, ורק אני אחזור בזריזות על התהליך, התחברתי אל הלב, נשמתי, פתחתי, איזנתי צד ימין, איזנתי צד שמאל, איזנתי עליונים ותחתונים, מצאתי מקום בגוף הפיזי שצריך רוגע, לצורך העניין אפשר לחשוב על משהו תורדני ולנקות את זה, ולחזור אל הלב. אליהו, yes. תודה wow, רבה. איזה יופי, עשית את זה מושלם. Okay. תודה. תודה לך ותודה לצופים, ושיהיה לנו יום קסום ושם חיים נפלאים, ותכבדו את האבנים שלכם, תשמרו עליהם, הם שומרים עליכם. תודה רבה. אוקיי, תודה. להתראות. ביי ביי. ביי ביי, איזה כיף.